תהיתם פעם מדוע נפלטים מעל 250 מיליון תאי זרע בכל מעשה אהבה, אם רק תא אחד דרוש להפריה? מתברר שהתשובה לכך היא שרוב תאי הזרע שלנו אינם מיוצרים כלל לשם הפריה, אלא למלחמה מול תאי זרע מתחרים פוטנציאליים. רמת תחרות הזרע שונה בקרב מינים שונים של קופי האדם. אצל מינים שבהם הנקבות בוחרות להזדווג עם זכרים רבים, כמו שימפנזים מצויים ושימפנזי הבונובו, רמת תחרות הזרע גבוהה. לעומת זאת, אצל מינים מונוגמים, מינים שחיים עם בן זוג אחד, כמו קופי הגיבון, או אצל מינים שבהם הנקבות מזדווגות רק עם זכר האלפא, כמו הגורילות, רמת תחרות הזרע נמוכה יותר. במינים שבהם יש תחרות זרע גבוהה, לחץ התחרות הוביל לאורך הדורות להגברה של ייצור הזרע על ידי הזכרים, כדי להגביר את סיכוייהם להפריה מוצלחת. ייצור זרע מוגבר דורש מפעלי ייצור גדולים יותר. לשימפנזים ולבונובו יש את האשכים הגדולים ביותר ביחס לגודל גופם. ואילו לגורילות ולגיבונים זכרים, שלהם יש פחות תחרות, יש אשכים קטנים ביחס לגודל גופם. אך האם יש ממצאים מדעיים המוכיחים את הקשר בין גודל האשכים לבין ייצור הזרע? ב-2011, פרימטולוגים מאוניברסיטת טוקאי ביפן חקרו שימפנזים, אורנגוטנגים וגורילות מגני חיות ביפן ובאינדונזיה. החוקרים ניתחו דגימות של רקמות אשכים ומצאו שונות רבה בין קופי האדם. הם מצאו ששימפנזים מייצרים פי 14 יותר זרע מאורנגוטן ופי 200 יותר מגורילות. כלומר, החוקרים הוכיחו שגודל האשכים הוא אכן פרופורציוני לייצור הזרע. מה לגבינו? אשכי אדם ממוצעים שוקלים כ-20 גרם כל אחד, והם גדולים ביחס לגודל גופנו. האשכים שלנו דומים יותר לאלה של שימפנזים ושל בונובו, מאשר לאלה של גורילות ושל גיבונים, וזה מרמז על רמה מסוימת של תחרות זרע בבני אדם. ואכן, במחקר אחר, באוניברסיטת בראון, נמצא כי ככל שהמספר הממוצע של פרטנרים מיניים שיש לנקבות במינים השונים עולה, כך עולה כמות החלבונים באשכי הזכרים שתפקידם לחסום כניסת תאי זרע מתחרים. וגם פה, בני האדם לא נמצאו בחברת הקופים המונוגמיים. אם כך, ממצאי מחקרי האשכים מרמזים שלא בהכרח מונוגמיה הייתה האסטרטגיה של המין שלנו לאורך האבולוציה.